אמצע הלילה, טווח נחל, אזור ערד, קר, איזשהו ענן אבק שלם של פודרה שבאוויר, שמתוכו יוצא שי ולא רואים לו את הרגליים. כל הרגליים שלו מכוסות באבק פודרה בגלל המהירות שבה הוא הולך. וזה כאילו שהוא עף ברוח ולוקח את כל הפלוגה קדימה. וזה בעצם המפגש הראשון שאני מבין שאני מתעסק פה עם משהו מיוחד, משהו שהוא שונה, שהוא לא בגדר הרגיל. הלאה! שלום שלום! שלום שלום! שמרי זה תמיד בלט מעל כולם, תמיד סחב יותר מכולם, לא הראה מאמץ, לא הראה איזשהו קושי. הוא היה חייל קודם כל גם מקצועי בטירוף, מירי ועד כושר ועד מסעות שתמיד מוביל ותמיד ראשון ותמיד סוחב הכי הרבה ואף פעם לא מתלונן. תמיד מעודד את כולם, תמיד נכנס ברבא כדי מכניס באחרים את הרבא. כי מצד אחד הוא באמת מאוד קשוח, שבמסעות עכשיו שאת, לא יודע, קרב מגע או דברים כאלה, הוא הופך להיות מכונת מלחמה כאילו. ומצד שני, אין מישהו בצוות שלא מסכים על זה שזה הבן אדם הכי עדין בצוות. כאילו, איך זה מסתדר? הכי עדין בצוות, אני לא מגזים. אם יש עכשיו איזה ויכוח בצוות או איזה עניין וזה, שי לא היה מדבר. וככה לקראת הסוף, או בסוף באמת, מסתכלים על שי כזה, אז הוא היה אומר את הדעה שלו, ותמיד זה היה דבר סופר חכם אני אומר, אופי כזה חזק שכאילו... שגם אם זה לא הדבר שהכי כיף עכשיו לצוות לשמוע. וכולם עכשיו רוצים כאילו, יאללה, בוא נשתבלל, בוא נהיה פחות טובים, בוא נוותר לעצמנו. הוא לא, הוא עושה את מה שאמת כי זה אמת ומה שזה נכון, גם אם זה עכשיו לא בא לאנשים בטוב. באמצע המסלול היה לנו כמו סוציומטרי כזה, שבעצם כל חייל צריך לדרג את חברי הצוות, ממש אחד-אחד. אני זוכר ששמתי לשמריז את דירוגים הכי גבוהים שיש. כתבתי שם בנימוק, שזה בן אדם שהייתי רוצה להיות לידו בשעת מלחמה. מהדבר הזה שאתה מרגיש כאילו, וואלה, בן אדם שהיה קופץ על רימון בשבילי. ולשי היה את היכולת הממש מיוחדת הזאת, לא לתת למצוי, להפריע לו אף פעם, לעשות את הרצוי. זה שהוא כל פעם היה חוזר מהצבא והולך לבקר את סבא וסבתא, כולם יודעים שזה חשוב, כולנו חוזרים מהצבא עייפים ושבורים, לשי זה לא הפריע. זו תכונה יפייתי של אנשים גדולים. הגדולים ביותר. אין הרבה אנשים שיכולים להוציא אותי מאזור הנוחות שלי ולנסות דברים חדשים, ולשי איכשהו היה את היכולת הזאת, בין אם זה לקום יותר מוקדם, ובין אם זה לרוץ יותר רחוק, ובין אם זה לצאת לרוץ בגשם, למרות שאני לא הייתי רוצה לעשות דבר כזה. היה לנו אימון ספורט, עשינו בבוחן מתח, והבוחן של שי לקח הכי הרבה זמן. בעיקר בגלל שכשהוא הגיע לאפיסת כוחות, הוא נתקע, ופשוט לא היה מוכן לשחרר. הוא ניסה לעשות עוד אחד, ולא ירד מהמתח, וכולם חיכו שהוא יישבר. אבל המתח כמעט ונשבר לפניו. הקשר שלו עם החניכים שלו היה מאוד מיוחד. הוא ידע איך לגשת אליהם, איך לדבר אליהם. הרבה אחרי שהוא היה מדריך, החניכים היו באים ומדברים איתו ומתייעצים איתו. אני זוכר שהיה איזה טיול לילי אחד שעשינו כל הלילה פה בשדות, ואז היה איזה שלולית בוץ כזאת, ואני ככה עובר אותה מסביב, ושי פתאום אומר, יאללה, עכשיו כולם קופצים לתוך הבוץ. והוא קפץ, נשכב בתוך הבוץ, מרח על עצמו בוץ, מרח על החניכים בוץ. זה הלך יד ביד עם הדמות הרצינית והבוטחת שלו, וזה היה שילוב נדיר. חבר מדהים, כאילו אישיות כזאת שכולם רוצים להידבק בה, לא משנה מה. והיה גם כיף לעבוד איתו. הוא היה מצחיק, הוא היה שנון מאוד. גם היה אמן של ניסוחים, הוא היה מאוד מאוד לנסח הודעות כאלה שיש בהם כל מיני מינוחים שחוץ ממנו ואליעזר בן יהודה ושי עגנון לא היו להם שיתופים כמו איזוזים וכל מיני מונחים כאלה ותארים. שי מאוד אהב תורה, מאוד אהב אמונה, מאוד אהב את הקדוש ברוך הוא. שי היה בן אדם של לעשות ואז לפצות. זאת אומרת שגם שהוא החליט שאפשר היום לישון עד מאוחר, אז הוא היה חוזר בשתיים בלילה ואומר לך, אני השלמתי את השעות שלא עשיתי. הוא משהו להידבק אליו, כאילו, במקום מסוים זה איפה שאתה רוצה להיות.
והוא סוג של נמצא שם. הוא היה מהאנשים שסוגרים את הבית מדרש, שאחרי שכבר נשאר רק צרצרים בבית מדרש, הוא היה האחרונים שמכבים את האור בבית המדרש. היה לו שאלות מבריקות וראיית מבט מאוד מאוד מיוחדת, שתמיד סקרנה אותי ותמיד התגרה את הלימוד שלנו. היה בשי איזה משהו מיוחד, שבשני שראינו אותו ושמענו אותו מדבר, הבנו שקודם מדובר בבן אדם, ואז מפקד. אני עומד בשמירה עם משקפי המגן על העיניים. ומגיע המ"פ, אני נדרך, הוא אומר, טוב, הכל פיקס, אני דרוך. ואז הוא בא אליי ואומר לי, ליבי, אני מופתע שיודע את השם שלי. איפה המשקפי המגן שלך? אני אומר לו, על הראש, המ"פ, כמו שאמרת בשיחה. הוא אומר, אני התכוונתי על העיניים, תפסיקו להיות ביינישים, לא כל דבר צריך לפלפל. ברוך הבא לצבא, פה לא עושים פלפולים. הוא הכיר אותנו לפעמים יותר טוב ממה שאנחנו הכרנו את עצמנו. הוא ידע לזהות את האנשים שעומדים מאחורי המדים, ואיתם לעבוד, ואותם להפוך לחיילים. כולי מפחד, הוא אומר לי, אבל הכל טוב, מה איתך? איך היה בישיבה לפני הצבא? מדבר איתי כאילו שיחה, שאני אלך לחברים ואני אגיד להם, איזו שיחה נחמדה הייתה לי עם המ"פ, הם יגידו לי, לא, המ"פ, לא מדבר ככה. אתה כל כך טירון, המ"פ נראה כמו אלוהים, אין סיכוי שהוא ידבר איתך ככה. עושה הרבה טוב, הרבה טוב מאחורי הקלעים, גם דברים שלא תמיד כולם יודעים. בהכשרה לא הייתה שבת שאתה לא רואה את שי יושב בבית כנסת אחרי התפילה, חוטף איזה לימוד. קלאסי דוד המלך, כן? בבית המדרש מרכין את עצמו כתולעת ובמלחמה מקשה עצמו כארז. וזה ממש שי, זה דוד המלך. אני ממש זוכר שהיו שבתות שכאילו היה מתייסר, הוא היה אומר לי, אוף, ביום ראשון אני חוזר ואני צריך להעניש חייל שלי, אני שונא את זה, אני צריך להעניש, ואני מדבר איתו, למה, מה הוא עשה? צריך להעניש אותו, הוא עשה משהו כזה וכזה, אבל אני שונא את זה, אני כאילו כל כך לא אוהב כשצריך גם לנהוג ביד קשה, אבל עדיין, היה עושה מה שצריך. העיניים שלו היו מסגירות אותו. העיניים הטובות, העדינות שלו, שלא באמת כועס, שהוא לא באמת זועם או מאבד את זה. זה מין כעס הפנים כזה שהוא לובש כדי בעצם להעביר את המסר. ניסיתי לנתח איתו את הניהול זמן שלו. אבל אני מיום ראשון עד עכשיו ישנתי בין 4 ל-6 שעות, ומתוכם רק 2 היו במיטה. כל השאר היה רבע שעה, חצי שעה פה בג'יפ. אני זוכר שחזרתי הביתה, הלכתי לבקר את אמא שלי, אמרתי לאמא שלי, אנחנו לא באמת מבינים את גודל המסירות של החבר'ה האלה, וזה מחיר הם משלמים. לפני שנכנסנו ללחימה היינו בלחץ גדול ממש, כאילו זה אחד הדברים הכי מפחידים שחווינו, השבועות לפני דווקא. היה שבוע מאוד מפחיד, לדעתי אפילו השבוע הכי מפחיד במלחמה. ושי כל יום מעביר לנו שיחה יותר מלחיצה מאחרת על מה עומד לקרות ועל הכניסה. נסיים את ההתקפות באזור השעה 11:12 בלילה. גם לא היה לנו קשר עם ההורים, לא היה לנו טלפונים, לא ידענו מה קורה בארץ. בשבילי זה השבוע מאוד מאוד קשה. הגעתי לאיזה שלב באמת של כמעט איבוד עשתונות כזה. היה המון לחץ השבועות האלה, כל יום תרגילים וכל יום אימונים לקראת הכניסה. ושי מתרגל וכולם מקשיבים לו והוא קשוח ואין, בתרגיל ששי מתרגל אותנו, אנחנו רועדים מפחד שהוא יעיר לנו וזה הכי מפחיד בעולם. ואני זוכר שבוקר ידענו צריכים לקום ולהתאמן, והמחלקה שלי לא הסכימה לקום. ואני והמ"מ הלכנו וניסינו לדבר אל ליבם ולא צלח לנו. הם היו כל כך שבורים, הם לא הבינו מה הם עושים שם, הם אמרו, הכל קורה בעוטף. אנחנו בלי טלפונים, לא יודעים מה קורה לנו, אין אוכל טוב, אין כלום. אנחנו רוצים לדבר עם שמריז. ואני זוכר שהלכנו אליו, ואני מפחד שהוא הולך לצרוח עליי ועל המ"מ את הנשמה. כי אני רואה אותו בלחץ, אוטובוסים צריכים לצאת להתאמן, אנחנו בכוננות, אנחנו מלא דברים, מלחמה מתחילה. ומלחמה זה בלגן. הוא פשוט עזב הכל, הלך, ישב איתם המון זמן, אני לא זוכר בדיוק כמה זמן, המון זמן ישב איתם, ואני מסתכל מהצד עם המ"מ, והחיילים פותחים את הנשמה שלהם שם. בחלק פעם ראשונה בוכים, מאז שהתחיל הבלגן יומיים לפני כן, 3 ימים לפני כן, וחבר'ה צועקים, וחבר'ה מדברים בקול, וחבר'ה ממש פורקים את נפשם, ושי יושב בישיבה שהוא יודע לשבת, ומאזין,
ומקשיב, ולא מוציא מילה. אחרי המון זמן של שיחה, אני רואה מרחוק, אני לא יודע מה הוא אמר להם, אבל הוא אמר את המשפט, 2-3 משפטים שלו, כולם קמו ובאו. וזו לא הפעם הראשונה שזה היה. גם בשירות, לפני המלחמה זה היה השיחות האלה, שהוא יודע פשוט לשבת להקשיב למחלקה 3 שעות, לשבת עם המחלקה במעגל, להקשיב לכל התלונות והבקשות שלהם, בתור מ"פ, לא בתור מפקד המחלקה, בתור מפקד הפלוגה. אחרי 3 שעות לתת את המשפטי סיכום, ללכת לעבוד על זה, שאנחנו מוצאים את הפתרון הנכון למה שעלה בשיחה עכשיו. אנחנו נכנסים להתקפה ישר, בסדר? לכן אני חשוב שתבינו רגע מה הולך לקרות. וזוכר שישבנו איפה שהיה תחילת התרגיל, ופתאום מסתכלים על שי והוא מקבל שיחה. שי כזה עוצר, הולך שנייה לדבר, אנחנו המ"מים מתאספים לידו, ואז הוא אומר, הופעלנו לדרום, יורדים לדרום להתחיל להתכונן לכניסה קרקעית. וחזרנו מבנה והבנו שנכנסים לעזה. לא יורדים לעזה, נכנסים לעזה. וזה בהחלט היה שוק, פחדנו רצח. היינו באוטובוס, ואז מישהו אמר ששמריז רוצה שנשאיר התקווה עם האזרחים. ירדנו והוא עושה את כולם במעגל, ואז הוא התחיל לדבר. לעמוד ברגע כזה ולהגיד הנני. להגיד הנני, אחרי שלפני פחות או יותר 5 ימים, קם אויב שחשב שהוא יכול לעם ישראל. ויש חבורה אחת, ויש עם אחד, שלכל אורך הדורות קמו עליו לכלותיו. לכל אורך הדורות. ובכל דור ודור היו את האנשים שקמו ואמרו הנני. ואמרו אנחנו המגן של העם הזה. כל מילה שהוא אמר זה היה סוג של כן, פשוט אמרנו כן להכל. צמרמורות. צמרמורות בכל הגוף. ויש משפט אחד שמלווה את העם שלנו מראשית קיומו. והוא נצח ישראל לא ינחם ולא ישקר. ועם ישראל לא מפחד מדרך ארוכה. והחבורה הזאת שנמצאת כאן הולכת להיכנס פנימה ולהכריע את האויב, להכריע. כמה זמן שידרש. אני חושבת שכל העיניים של כולם נצצו, כולם הסתכלו על שי, כל האזרחים, אנשים לא מכירים אותו, כולם התאספו, כאילו הרגישו באמת חלק מהמשפחה הזאת. הוא דיבר על אתם הדור, אתם הניצחון, ואני זוכר שהוא הסתכל על כולם. והוא הסתכל גם על המשפחות, וגם על הילדים הקטנים, וגם על הילד בן 12 שהיה שמה. ויש לי זכות להיות פה ולפקד החבורה של גיבורים, שמרימים את הראש ואומרים הנני. ואומרים היום זה אני. שייתן את הכי טוב שלו. בפלחוד שחם הולך להוביל את גדוד 931 לניצחון בכל חזית שידרש. כי האמת איתנו, והטוב איתנו. על הפלחוד. על הפלחוד! שחרנו, הרגשנו, יאללה בוא ניכנס כבר, בוא ניכנס עם שי. לא יודע, היה שם חרדת קודש באירוע הזה, הרגשתי כאילו כהן גדול מדבר אליי, בתחושה שאני לא אשכח. זה היה פשוט מרגש. כאילו גם אזרחים ששמעו את הנאום אמרו יאללה, אני נכנס איתכם עכשיו לעזה. אני הולך להילחם למען העם שלי, למען האמת, למען הצדק. הוא הולך להוביל אותנו לניצחון, לא משנה מה, אנחנו איתו. ושם כאילו הרמת פחד שלנו, היא נעלמה, היינו בסדר, היינו כזה יאללה. לבנון, איראן, עזה, מה צריך? כאילו זה מה ששי גרם לנו להרגיש. אתה פשוט רוצה להיכנס ולהביא את הצדק ואת האור כמו שהוא אמר. תמיד כל מחלקה כובשת איזה משהו, ואז מחכים עד שהמחלקות אחרות כובשות וממשיכים הלאה. שי תמיד היה עם הכוח שנכנס לבית, הוא לא נח. תמיד נכנס בכל מקום ראשון. גם אחרי חודש שאנחנו ברצועה, הוא מתנהג כאילו אנחנו ביום הראשון ברצועה, מבחינת המתח המבצעי. אז אני גם חייב לשמור ולשמר לחיילים שלי. הוא דאג
דאג, הוא רצה שהכל יהיה טוב, והוא הרגיש את הכובד אחריות, אני חושב. הוא גם אמר לנו את זה הרבה פעמים, כמה שהוא מרגיש את האחריות, להחזיר את כולנו הביתה. זה מאוד מאוד קשה באופן שגרתי ויומיומי להיות הבן אדם האחד שלא יכול פעם אחת להוריד את הרגל מהגז או לחלופין מהברקס. הלחימה הייתה מאוד אינטנסיבית. קמים ב-5 בבוקר, כל היום התקפה. היה קשה, היה דורש, היה שחור. הוא לא ויתר לנו על שום דבר. כל הזמן להיות דרוכים, כל הזמן להיות במוכנות. תן פה מכת אש רצינית, תן פה איזה כמה מטונים גם. סגור. בסדר, ואז מכניסים את אילה, האמנתי בהתאבנות. היה לנו אירוע בפלוגה, ונזרק עלינו רימון מלמעלה, והתחיל צרור יריות. ממש מעלינו, ולא ידענו איפה זה. אני ועוד כמה חיילים ניצלנו בנס, המ"מ נפצע שם, ואני בתור סמל המחלקה הייתי צריך להחליף אותו, כי הוא פונה. אני הלכתי לשי, שהוא בזיג, בקריאה, מחפה, לכיוון המחבל, מנסה להרוג אותו, ואני אומר לו, שי, זה נכון, אמרתי לו, שמריז, לא עשיתי קורס קצינים, אני לא יודע מה עושים, בקושי קורס מ"כים עברתי, אני מפחד. הוא אמר לי, אני איתך. ושוב פעם, רק 2 מילים, הלחיצת יד, המכה על הגב, אני קם, הולך למחלקה, אתה לוקח את האמצעי הזה, אתה לוקח את החבלה, אתה עובר לחוד איתי, אתה עובר אחורה. והיה לי תחושת ביטחון, גם בזכות החיילים, אבל שוב פעם, 2 מילים, היד של שי, המכה על הגב. הוא ימצא בסיטואציה מבצעית שלוחמים שלו התפגעו, הוא רגוע, הוא קר רוח. הפקודות בקשר מאוד מאוד ברורות, הפעולות שקורות בפלוגה הן מאוד מאוד מקצועיות ומאוד מאוד מסודרות. אני זוכר את הרוגע בקשר. שי פונה אליי ברוגע. אתה מזהה את האיתור? שוב פעם, תסתכל טוב, זה האיתור שאתה צריך לכבוש. אני כובש, הוא נותן מחמאות ומפרגן בקשר כדי להרים לי את המצב רוח, כי אני בלחץ. היכולת שלו להקרין עוצמות פנימיות כלפי האנשים שלו היא משהו שגורם לאנשים ללכת אחריו. כשיש אירוע, אתה עובד כמו רובוט. אתה מחפה, אתה רץ, אתה מעיף אלונקות, הכל. ואז האירוע נגמר, אתה פתאום מתחיל להבין מה הקלת, ומתחיל פתאום הלב לדפוק ולהבין, וואו, מישהו נהרג עכשיו, והיה אירוע קשה, ואתה לחוץ ואתה לא יודע מה קורה, ואז אתה רואה את שי. הוא מסתכל על כולם בעיניים, הוא מסתכל לנו את האירוע, ואומר לנו מה עשינו טוב, ואומר לנו למה ממשיכים, וזהו, ממשיכים. לשי יש כריזמה מיידית מצד אחד, מצד שני הוא בא עם צניעות כל כך גדולה, שהיא גם לא צורחת הכריזמה הזאת. אחד הדברים המדהימים בשי זה היכולת הזאת סוף יום לשבת המ"פים, סוף יום לחימה לצורך העניין במלחמה, וברגע הוא להתחיל דיבור עמוק יותר על משהו שעשינו היום, שצריך לחשוב עליו רגע, או מה הוא חושב עליו. אמות מידה שלו למה טוב ומה נכון זה יוצא מגדר הרגיל. מה שהוא אומר זה באופן אובייקטיבי לגמרי, הדבר הנכון לעשות, בלי אינטרסים ובלי איך זה מקדם אותי ואיך לא. תמיד המצפן ללכת לכיוון של מה שנכון. הוא אומר את זה בצורה הכי חברית ומחברת, והוא לא מדבר על אחרים, הוא מדבר על עצמו, הוא פותח לאחרים את הלב. בעצם מה שהמג"ד הוריד לשי, זה היה לכבוש כמה בתים, והבית הספציפית שהיה הבית המולכד, המחלקה שלי הייתה אמורה לכבוש. ושי אמר שאם יש בית אחד באזור שמולכד, זה הבית הזה. הוא לא היה מוכן, הוא היה לו איזושהי רגישות כנראה לשטח, הבנה לא ברורה שאסור להיכנס לשם. באמת בגלל זה בסוף המחלקה שלי לא כבשה את האיתור. שנייה לפני האירוע, הוא בא להגיד שיש צפיפות יותר מדי גדולה בסמטה ורצה שילכו אחורה. בום מטורף, שחור לכל כיוון. אני בערך נמצא 7 מטרים משם, 10 מטרים. לא הבנו בדיוק מה קרה בהתחלה. אני זוכר ששאלתי את הסמל שלנו, והוא אמר לי שהוא חושב ששי פצוע. אני זוכר שראיתי את כל הקצינים מדברים, ובשנייה שראיתי ששי לא היה שם, הבנתי ששי אחד מההרוגים. האירוע נגמר כביכול, ואני מוצא את עצמי עומד מעל האלונקה שנמצא עליה שי, ומעל האלונקה שנמצא עליה שאולי. אני מתחיל למרר את חיי בבכי. ממש עומד ופוחה. הסתכלת לכולם בעיניים, כולם עם דמעות, כולם בוכים בשוק. הרבה דמעות, הרבה כאב, הרבה חיבוקים, הרבה מעגלי שיח. הפלוגה היא התעשתה, כאילו אין ברירה אחרת.
לא יכול לתאר בכלל מה היה קורה אם היינו נכנסים לתוך האיתור הזה. הוא הציל אותי פעמיים. פעם אחת הוא הציל אותי בנהריה, שהוא שכנע אותי לא לוותר ולהאמין. ופעם שנייה, המחלקה שלי, לא נעים להגיד, המחלקה שהייתה הולכת כפות. 7 מטענים בבית, אנחנו ראינו איך הבית היה נראה אחר כך. לא היה סיכוי. אז הסיבה שאני כאן זה בגלל שי, בגלל שהוא יותר על הבית, אני וכל החברים שלי. המוות שלו מראה איך שהפלוגה מתנהלת אחרי שהמפקד שלה נהרג. אני חושב ששי נתן להם משהו שהלוואי על כל אחד מפקד כמו ששי היה. הפלוגה הייתה האופי שלו. ראו מי הוא דרך החיילים שלו. כבר באותו ערב הם המשיכו. זה היה קשה, זה היה קשה להתקדם בלי שי כאילו. שי זה היה הפלוגה. כמו שהוא אמר, להסתכל על המטרה ולדרוס קדימה. וזה מה שעשינו, הסתכל על המטרה, דרסנו קדימה, המשכנו. כי אנחנו צריכים להמשיך לכם, צריכים להיות שם. אתם יודעים כמה הוא אהב את הרקובות, וכמה הוא אהב אתכם וכמה הוא אהב את הצבא. וכשהוא אמר הנני, אמר כל אחד את ההנני שלו. וזה התור שלנו, להילחם ברוע ובמחבלים בשביל שבריז ובשביל שאולי. מאוד קל לדמיין את שי מדבר איתנו, אומר לנו את הדברים האלה, כי הוא היה כל כך נוכח. היינו מדברים עליו כל היום, כל הזמן, מדברים על שי. כותבים על הקירות הנני, שי שמריז, הכל בשבילך, לזכרך. וזה מה שנתן לנו את הכוח להמשיך כל יום קדימה. הם קיבלו אחרי זה מסיבות מורכבות, לא ויתרו להם, לא ריחמו עליהם. המ"פ שלהם נהרג, טוב, ניקח את הפלוגה אחרת, כי פה המ"פ שלהם נהרג בכלל לא. להפך, זה חיזק להם את הלמה. אני היום חי את החיים שלי אחרת בזכותו. חי את החיים שלי עם אמונה הרבה יותר גדולה, אמונה בערכים שלי. אני מאמין שלדבר זה לא מספיק, ברוך אומר ועושה. וצריך גם לעשות ולהוריד את הערכים לקרקע. הלימוד שלי היום בישיבה נראה אחרת. ואחר כך כשגייסו אותנו גם ללבנון, הלחימה הייתה נראית אחרת. וגם כשהיו אירועים קשים, והיה לנו הרן שמה, ופתאום זה חוזר אלינו ואנחנו פוגשים את זה שוב, אז היה נראה אחרת לגמרי, עם אנשים עם כוחות נפש אדירים, שאני בטוח שבין השאר נבנו בדמויות כמו שי. קשה לי עם העובדה שבתור עם לא יודעים כמה אנחנו חייבים לדמות הזאת. אני מסתכל על אנשים ברחוב והייתי אומר כאילו, הלוואי הם היו יודעים מי הוא היה. אולי זה היה גורם להם להסתכל על התמונה שאנחנו נמצאים בה בסיטואציה קצת אחרת. שי הוא כהן. אחד מהדברים המהותיים אצל הכהנים המרכזיים זה המקום שהוא משרת בבית המקדש, זה מקום שבו שמיים וארץ מתחברים, ובאמת אני השתהיתי מהיכולת של שי לחבר בין שמיים לארץ. אני גם חושב ששי הוא דוגמה לבן אדם שבנה את עצמו ב10 אצבעות, כלומר, זה לא שהוא נולד עם איזשהו מפתח של כישרון אינסופי שהכל בא לו בקלות. הוא היה מיוחד בזכות העבודה הקשה שלו שהוא בנה בעצמו. בעיניי זה אחד המספרים הכי חזקים של שי. הוא כאחד האדם, כאילו הוא כמונו. לא היה לו איזשהו כישרון מולד יוצא דופן. את מה שהקדוש ברוך הוא נתן לו, הוא סחט ומקסם, ויצר הון אנושי מדהים. בבהירות הזאת, לצדקת הדרך, בזה שאנחנו צודקים, שהטוב איתנו, שהתקווה איתנו, שהאמת איתנו. אנחנו רוצים להיכנס ולנצח. ויש משפט אחד שמלווה את העם שלנו בראשית קיומו. נצח ישראל לא ינחם ולא ישקר. כמלאך הניצב על ראש דרך